לא שומעים. אוי, סליחה. אוקיי, קישורים ממולאים, ביטבל ממולא, קיצות עוף, ארטישו ממולא, יש עוד דגים, אל תדאגו, וזה קציסות בקר חריפות, וזה מוסקה. אתה אומר ממולא, ממולא במה? בבשר, במה? בגזר? ידעתי שתהיה פריחה, שני. ממולא, אני עם בשר, מה? אתה צמחוני? כן, מה את רוצה? אורז? ויש פה בורגול ויש פה אורז מצרי. אבל יש עוד בפנים. יש עוד בפנים. אוקיי. מה יש בפנים? יש בפנים ככה. חובבה, יש עוד דגים, יש עוד קציצות עוף, יש עוד תאנים ממולאים בשר. אני רוצה. מה אתה אומר? זה עשיתי את זה לניר ולפנק אותו, אני מביאה לו אחד בתוך הפה, הוא לועס ואומר לי, אני לא אוכל תאנים, לא ידעתי, הוא אכל את זה. פיליפ, אתה חייב לראות, לא תראה. עכשיו, מה שבא לכם אתם יכולים להגיד. אני? Ladies first. יאללה. גרגרי. מה? קישו. מה עוד מאמין? מוסה. מוסה מלכה. זה קצת פיקנטי, מעלש. זה מה שיש וזהו.